שלום לכולם, ריקוד זוגות, לחן צביקה פיק, מילים אלי קפה, שר שראל. שם הריקוד תשמרי על החלום, יש הקדמה ואנחנו נכנסים בקצב בין בשמאל, בד בימין, אחת לפנים, אחת לאחור, דרוך שייף, דרוך שייף, לפנים ולאחור, מתח, מעבירים את הבת למעגל הפנימי, ממשיכים סיכול, סובב הבת בשתיים, תח סכל מצד אל צד, מותחים, כורכים את הבת, משחררים, וזה חלק ראשון שחוזר פעמיים, נעשה אותו ברצף, בין שמאל, בת ימין ו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אחרי פעמיים אנחנו מסיימים פנים אל פנים, כשגב הבן למרכז וגב הבת החוצה. חלק שני, בין בשמאל בת בימין אל הבת נקודה דרוך, נקודה דרוך, נקודה דרוך אל הבת, אל הבן. משקל סובב הבת, מתח החלף 3, 4. החלפנו מקום. מכאן אנחנו עוברים בשלושה צעדים וציר, דרך כתפיים ימניות, בת יוצאת החוצה, בן נכנס פנימה, אחת, שתיים, ציר, חוזרים, שתיים, שלוש, אחיזת שתי ידיים, ואני מסיים את הקטע הזה, הצידה לאחור, הצידה לפנים, משקל לסובב את הבת וחוזר פעם שנייה, אותו חלק עם שינוי קטן, נקודה דרוך, נקודה דרוך אל הבת, אל הבן, משקל סובב הבת, מתח החלף מקום שלוש וציר, שתיים, שלוש, חזרה, שתיים, שלוש. בפעם השנייה יש לנו לחץ ולסובב את הבת, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. זה כל הריקוד, הוא נרקד פעמיים. אחרי שסיימנו פעמיים, באחת לפנים, אחת לאחור, בפעם השנייה, יש לנו קטע סיום של סובב, שתיים, שלוש, ארבע, לאחוז ידיים, פול, כך מסתיים הריקוד, תשמרי על החלום. שלא תלכי יותר.